שלום לכולם ונעים מאוד. שמי עדן שמואל, ראש צוות מחלקת בק אופיס, יש חדר בקרה באשקלון. אני הולך לעשות מספר סרטונים על כל מה שקשור להעברה קרה או חמה, איך אנחנו מתעדים ב-CRM ואיזה סוג של שיחות אנחנו מעבירים לנציג של חדר בקרה. סרטון הראשון יהיה בנוגע לפניות תפעוליות, אוטובוס איחר, לא הגיע, לא עצר. לאחר מכן נעשה עוד סרטון של פניות אירוע זמן אמת, וגם איך אנחנו מעבירים את השיחה. אז לגבי פניות תפעוליות, אוטובוס איחר, לא הגיע, לא עצר, מה שאנחנו עושים, קודם כל נכנסים לבאסגוב, בודקים האם יש חלופה לפי המוצא ויעד שהאזרח נתן לנו. במידה ויש חלופה בתוך 30 דקות, הוא נספק ללקוח את הקו החלופי, לאחר מכן ניכנס למערכת CRM, נתעד את כל הנתונים הרלוונטיים, אני גם אראה איך עושים את זה, ואיזה נתונים צריך, ומזינים סטטוס סגור, ומסיימים את השיחה. קריטי מאוד, אנחנו במקרה כזה, ברגע שיש פתרון של 30 דקות, אנחנו לא מעבירים את השיחה לנציג חדר בקרה. במידה ואין פתרון, בתוך 30 דקות, הוא ניכנס שוב ל-CRM, הוא נזין את כל הפרטים, ונזין בסטטוס העברה לטיפול בק אופיס. הוא נעדכן את האזרח שנציג חדר בקרה יחזור אליהם. זאת אומרת, הם לא מעבירים את השיחה, ברגע שאתם פתחתם פנייה, סגרתם אותה על העברה לטיפול בק אופיס, נציג חדר בקרה יחזור אליהם. ואנחנו מסיימים את השיחה. איך אנחנו עושים את זה בעצם? נכנסים, לוחצים על ניהול שיחות, הוספת חדש. נושא ראשי אנחנו בחיים לא משנים. מה שאנחנו משנים זה רק הנושא משני. לצורך העניין, אי עצירה בתחנה. אנחנו צריכים להתחיל להזין תאריך אירוע, מתי האירוע קרה, אוקיי? לא מתי קיבלנו את השיחה, אלא מתי האירוע קרה, כולל שעה. בוחרים עיר. לצורך העניין, אשקלון. קריטי מאוד. מפעיל, קריטי מאוד, כדי שנציג חדר בקרה יוכל לזהות את השיחה מהר. מספר קו, לצורך העניין 301, ומספר תחנה. אמנם במספר תחנה יש כוכבית, כמובן תשאלו את האזרח, אבל אם הוא לא יודע, זה בסדר גמור, תמשיכו הלאה, תזינו סתם מספר שרירותי. קריטי להזין את הפרטי נוסע, שם משפחה, כל מה שיש עליו כוכבית, וכמובן טלפון. תשובה לנוסע אתם בחיים לא נוגעים, לא משנה איזה סוג פנייה זה, בין אם זה פנייה תפעולית או אירוע זמן אמת. מה שכן חשוב מאוד, לצורך העניין אי עצירה בתחנה, בדקנו חלופות בבאסגוב, אם מצאנו חלופה בתוך 30 דקות, אני רושם, האזרח, ככה, אוטובוס לא הגיע או לא עצר במקרה הזה, נמסרה חלופה בתוך 30 דקות. אוקיי? וחשוב מאוד לציין מאיפה לאיפה. למה? כי לאחר מכן הפניות עוברות לפניות הציבור, ואז הם חוקרים את המקרה ובודקים אם צריך לקנוס את המפעיל. מאשקלון לאור יהודה. בגלל שכבר מצאנו לו חלופה, אנחנו נשים בסטטוס סגור. במידה ולא מצאנו חלופה, אנחנו נציין. לא נמצאה חלופה. תוך 30 דקות, ואז אני עושה העברה לבק אופיס. עדכון, חזור, נגמר הסיפור. שוב אני מזכיר, באכיפה, אי עצירה בתחנה, אוטובוס שלא הגיע, ובחיים לא מעבירים את השיחה לנציג חדר בקרה. מה שחשוב, לא נוגעים בתשובה לנוסע, מציינים בהערות כמה שניתן, כולל האם נתנו חלופה או לא, ומאיפה לאיפה, מוצא ויעד.